שלום לצופים, אתם כבר יודעים שבנאל תמיד מפריע לי באמצע הסטטיק. מה בנאל? אתה לא רואה שאני מתדבם את הקיר הרביעי? אני צריך שתעזור לי להתכונן לאודישנים של המוח. אתה מתכוון לפסיכומטרי? כן, זה, המטר המשוגע. וואו, זה נהדר בנאל, כל הכבוד לך שאתה עושה פסיכומטרי. רוצה שאבחן אותך על הכרטיסיות? כן, אני ממש טוב בזה. אוקיי. מה משמעות המילה? זאת כרטיסייה וגם זאת וגם זאת. זה לא כרטיסייה, זה האצבע שלך. זאת כרטיסייה כחולה וזאת כרטיסייה אדומה וזאת כרטיסייה ורודה של בת. ייי, אני יודע הכל! זה לא המבחן. אני יותר חכם מהפסיכותרמי! יודע מה? בוא נעזוב את הכרטיסיות רגע וננסה אנלוגיות. אוקיי. Hello, my name is Boygad. לא, לא אנגלית, בנאל אנלוגיות. סנפירים לדג הם כמו... ידיים לדג. לא, בנאל, חכה, יש ארבע אופציות. רגליים לדג. מה? לא, חכה ותשמע את... רגליים ליד. בנאל, אני רוצה ש... שדיים לבת. בנאל, ככה אתה בחיים לא תצליח בפסיכומטרי. בטח שכן, אפילו המתרגל אמר לי שאני אקבל 100. אה, יש לך מתרגל? אז למה אתה כאן איתי? הוא הוציא נגדי צו הרחקה של 100 מטר ואני לא בטוח כמה זה. אז ליתר ביטחון אני פשוט נשאר בבית. אבל מה תעשה ביום של הפסיכומטרי? אל תדאג. הצו עד יום שני ומבחן ביום שלישי. בנאל, היום יום שלישי. מה? אוף! אבל ספרתי מראשון, ואני בשתיים. אמרתי לך להגיד לי כשיש לך דברים חשובים, כדי שאני ידע לרשום לך על צמיד המשימות. אבל לא רציתי שתדע, כי רציתי להפתיע אותך. אוי, חמוד. בנאל, אתה לא צריך לעשות פסיכומטרי בשבילי. אני אוהב אותך כמו שאתה. ואני אוהב אותך כמו סנפיר לדג. הם סטטיק ובנאל, בנאל, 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 בנאל. זאת כרטיסייה!